שומע את הדברים, חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, שלום. בוקר טוב בני, בוקר טוב למאזינים, ואני מסכים עם הניתוחים של מתי. אם הסקר נכון, אתם קצת על הקסקס, לא? בוא נאמר כך, סקרים של 40 וכמה ימים לפני הבחירות, אני לוקח עם קורטוב של סקפטיזם, ובוודאי שממש ממש כמה ימים לפני הבחירות הקודמות, הם ניבאו ניצחון אפילו סוחף אפשר להגיד למחנה הציוני. אז אני, בוא נאמר כך, חס וחלילה שלא מי מאיתנו יהיה זכוח. אנחנו כולנו מבינים שיש לנו אתגר מאוד קשה כאן. אתגר מאוד קשה, ואני אפילו אחדד אותו, לא חושב, שמעתי רק חלק מהשיחה שלך עם מתי, אבל צריך לזכור שהיסטורית, מאז 1977 ועד היום, היו רק פעמיים שהשמאל הצליח לנצח בחירות, וזה היה כשהוא העמיד בראשו רמטכ"לים. זה קרה בפעם הראשונה עם רבין עליו השלום, ובפעם השנייה עם ברק. וזה עלול לקרות פעם שלישית. אגב, בשתי הפעמים, זה היה מכיוון שהציבור אמר, טוב, מבחינה ביטחונית, זה רמטכ"ל, אפשר לבטוח בו. ושתי התקופות הללו היו הגרועות ביותר מבחינה ביטחונית שידענו, כן? בפעם הראשונה עם הסכמי אוסלו, והטרור שעלה לרמות שלא ידענו קודם עם המחבלים המתאבדים, ובפעם השנייה עם הסכמי קמפ דיוויד, שברק הציע את התחתונים והגרביים, סליחה על הביטוי, וערפאת השיב לו באינתיפאדה השנייה. טוב, הפעם יש לכם שלושה רמטכ"לים מולכם. שלושה רמטכ"לים או רמטכ"ל אחד הם לא ערובה למצב ביטחוני טוב. ההיסטוריה מוכיחה שההפך, כשאתה בודק, ואני שירתי הרי בשירות הביטחון הכללי בתקופת האינתיפאדה השנייה, אני מכיר גם את הנתונים היטב, כשאתה בודק גרף הרוגים בפיגועים לאורך השנים, אז אתה מוצא שבזמן שלטונו של נתניהו הגרף הזה בירידה. זה מה שאתה מוצא. כן, לא, השאלה, אנחנו חיים בעידן של דימויים. ואנשים אומרים לעצמם, השמאל תמיד חשוד שהוא ימכור יותר מדי תמורת איזשהו הסכם שנייה ולא יצא ממנו שום דבר, יהיה נערך אוסלו וכו', אבל כאשר עומד בראש השמאל מישהו חזק, כמו שאתה אמרת, רמטכ"ל לשעבר, השאלה אם אתם לא כאן בבעיה, במיוחד עם איזה איגוף מימין של יעלון והנדל והאוזר. התשובה היא כן, אנחנו בבעיה, התשובה היא כן, ואנחנו מזהים את האתגר הזה כאתגר מאוד רציני, ולכן, אל למישהו מאיתנו להיות זכוח ולחשוב שהניצחון בכיס שלנו. הוא ממש לא. זה יהיה מאתגר, אנחנו נצטרך לעבוד מאוד קשה בשביל לזכות שוב באמון של הציבור הישראלי. אבל אני חושב שכשהציבור יראה מה אנחנו עשינו בעשר שנים האחרונות, לא בדיבורים, במעשים, גם בביטחון, גם בכלכלה, גם ביחסי החוץ, הוא יבין ששלטון הימין תמיד עדיף למדינת ישראל מאשר שלטון השמאל. בעצם יש לכם כמה אתגרים, ואחד האתגרים זה לחזק את מרץ. כי אם מרץ תתחזק על חשבון גנץ, זה מצבה יוצא יותר טוב מאשר אתם חמישה מנדטים פחות ממפלגת גנץ. אתה יודע, אני נמצא בימים האלה בהרבה פאנלים בבתי הספר, במכינות הקדם צבאיות, בתנועות הנוער, באוניברסיטאות. זה שגרת היום של חברי כנסת בתקופת בחירות. ואני שומע על הרבה מפלגות שמניחות שנתניהו יבחר, אבל צריך לחזק אותו מימין, ואלה רוצים לחזק אותו משמאל, ואלה רוצים לחזק אותו מלמעלה או מלמטה. אנחנו לא קוראים לחזק אף מפלגה אחרת זולת הליכוד. זה מה שאנחנו קוראים. אנחנו חושבים שהמלחמה פה היא ראש בראש, לא מלחמה, סליחה, זו מילה קשה מדי, היריבות הפוליטית פה, היא ראש בראש בין נתניהו לבין גנץ. ומי שיקבל יותר מנדטים, סיכוייו להרכיב את הממשלה הבאה גבוהים יותר. ולכן, בזה אנחנו עסוקים. עד שהוגשו הרשימות, כולם היו עסוקים בייחודים ומזוגים מימין ומשמאל. כרגע הרשימות הוגשו, והמשימה שלנו, חברי הכנסת של הליכוד, ובעיניי כל מי שערכי המחנה הלאומי, המחנה הימני חשובים לו, זה לחזק את הליכוד בראשות נתניהו כדי לחזק את מדינת ישראל. כי אתמול בנט אמר שנתניהו בין הבחירות להרכבת הממשלה יקבל את התוכנית של טראמפ, והוא ילך על ישבור שמאלה בקיצור, וילך עם גנץ. מי שהוכיח במעשים, שוב, לא בדיבורים, כבר 10 שנים, שהוא עושה הכל, גם כשצריך לעמוד מול נשיא המעצמה הגדולה והחזקה בעולם, עושה הכל כדי שלא תקום בשטחי ארץ ישראל, מדינה ערבית 22 במספר, שהיא איום ממשי על ביטחונה של ישראל, זה בנימין נתניהו. לא נפתלי בנט, בוודאי לא גנץ, לא אף אחד אחר, הוא הוכיח במעשים, ולכן אני בוטח בו ואני מאמין שגם הציבור יבטח בו, שימשיך לעמוד על ביטחונה של מדינת ישראל. זה העיקרון הראשון והחשוב ביותר. חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, תודה. תודה לך, בני.